שהתרס בזה זה יכול רק לעוף על הצהוב. רק אני עשיתי, תקטנו. קיבלתי כדור! אתה יכול להעביר את זה דרך הזה. כן. אני לא יודע, אתם יודעות לעשות דברים מעניינים כדור פינג פונג? שלום. איתן, מה שלומך? בסדר, יפה. נעים מאוד. אז תצא כבר! איזה מעצבן אתה, יאללה. מה אתה שואל שלא? זה היה פתוח. איזה כיף. אוקיי, יאללה, משחק. בואו. מה לך? מה קיבלתי? איזה חמודים, אתם לא אוכלים, קיבלה עוגת שוקולד. תודה. אבל איך אני אמורה לאכול את זה? לא נכון. זה יוצא משם. לא. אני אוהב. לא, אמא. תדרכי עליהם. את יודעת מה? ציירי להם בראש שלך חיוך. הם בואו לבקר אותך, אבל הם חיות שונות. ביטחון. אני טובה, נשבעת. הם כל כך עושים כיף בחוץ, ואני פה בפנים, וכל הכיף שם, ואני פה. ואז כזה אני מחפש אתכם, אתם נראים ככה בקטנה. אפשר רגע. תפסיק. יאללה. אבל מה נעשה את זה עכשיו? שלום לכם, המשחק שלכם התחיל ברגע זה. המסוע, כפי שכבר הבנתם, הוא האמצעי המרכזי דרכו תזכו לקבל את כל צורכיכם הבסיסיים, החפצים והפינוקים. וכל פעם שהצופים יחליטו לספק חפץ כלשהו לכולכם או לאחדים מכם, תשמעו את צליל האיתות והחפץ יוכנס דרך המסוע. בשלב זה הצופים החליטו להעניק לכם את הבסיס הקיומי לכל בן אנוש. מים. רגעו, אל תראו מה זה, מישהו? תראו להם כאילו זה כלום. זה מישהו. מישהי חדשה. מה, את הולכת להיות איתנו? היא הביאו אותה ומסתכלת לדליברי. זה נאבד כזאת שיקית. ממש כמו נון סופי. אני בשוק. אבל למה הביאו אותה באיחור? כן, ולמה? בעיות, אמיתית? הנה, המשחק. בוקר טוב מגודלים, ברוכים הבאים למעבדה. ואתם הגעתם לריאליטי השליטה הראשון מסוגו בעולם. מגודלים. וזה בדיוק מה שאתם, מגודלים. במשך 24 שעות ביממה על ידי הצופים שיהיו אחראים על הגדילה וההתפתחות שלכם. לא רע. שכחתי להציג את עצמי, אני מם. אני הדמות הבכירה ביותר שתפגשו במהלך 21 הימים הקרובים. בכל חפץ וכל פריט שייכנס אליכם למעבדה, יוסיף לכם נקודות למד החיים שלכם. מד החיים הוא סך כל הנקודות שהצלחתם לצבור במשחק. מי שמד החיים שלו הכי נמוך, הכי אוכל אותה. כל כמה ימים אנחנו נבדוק למי יש את מד החיים הכי נמוך, וזה הבן אדם שממנו נאלץ להיפרד. אתם נכנסתם 8 למעבדה, אבל עוד כמה שעות תישארו 7 בלבד, כי אחד מכם כבר הלילה יעזוב את המעבדה שלו. בהצלחה! הסבר. איזה לחץ. אתם רוצים שאני אקרא? גודלים יקרים, את משחק הכיסאות אתם מכירים? זה הולך להיות דומה מאוד. בשעות הקרובות, בכל שעות. אומייגאד, חשבתי אני עוזה. בכל מקום שתשמעו מוזיקה ברחבי המעבדה, יהיה עליכם לרוץ ולהסתובב בין הקוביות. בזמן שהמוזיקה מתנגנת, אסור לכם לעמוד במקום. ברגע שהיא תיפסק, יהיה על כל אחד מכם להתחבר אל אחד מחבלי הטבור שתלויים בקוביות השונות ולסמן טריטוריה. בכל סיבוב החליטו הצופים מי מבין המגודלים שעמדו במשימה ונקשרו
חיבור לחבל הטבור יקבל קובייה. בכך הוא יפתח את מקומו במעבדה וגם יוסיף למד החיים שלו עוד נקודות חיים. איזה לחץ, היא מלא. ברגעים אלו תם משחק כיסאות מוזיקליים. כרגע החלטה בידי הצופים. במספר דקות תקבל החלטה מי מכם מקבל את הקובייה השביעית והאחרונה. המגודל שישאר ללא קובייה יידח ויסיים את חייו במעבדה. יאללה, עכשיו שיעור מתמטיקה. אני רק רוצה לתת לכולם טיפ, תתכוננו להכי גרוע, זהו. בהתחלה הייתי בטוחה שאני אריב מכות עם איתן, הייתי בטוחה שאני יוצאת מהכלוב הזה ואני הולכת לריב איתו מכות. הוא עצבן אותי, בהתחלה רציתי להרוג אותו, רציתי, וואלה, איזה עצבים הוא הביא לי, והוא לא הפסיק לחפור, הוא לא הפסיק לחפור, לגמרי חפרן. איתן קצת תאומת שאני לא יודע כמה זמן אני יוכל, אני לא אגיד לסבול, זו מילה קצת קשה, אבל הוא עושה קצת הרבה רעש. איך הוא יוכל עכשיו על התחת? אוקיי, יאללה, משחק, בואו. אני רק רוצה שצחקו איתי כדורגל. מזכיר, הוא מזכיר למישהו. מישהו יכול ללכת. אז כן, אני מנהיג. כן, לקחתי שליטה, אני חייב לראות שלקחתי שליטה. קחו את הכדור, מה אכפת לי? הקהל אוהב אותי. מה? זה מפודל הכי מעצבן. מה, לפי הקהל כאילו? איתן וסוזנה היקרים, אחד מכם עומד להיות מודח כבר הערב מהמעבדה. הצופים החליטו שמי שהבטיח את מקומו בקוביית המגורים האחרונה הוא אתה, איתן. ברכות. סוזנה, הצופים החליטו שאת סיימת את חייך במעבדה, אבל באופן חד פעמי, בגלל שזה היום הראשון שלכם, אני רוצה לבקש בקשה מהצופים, וזה בעצם לשאול אותם, האם אתם, הצופים, מוכנים לדחות את כל עניין ההדחה ביום אחד? זה קצת מרגיש כאילו זה נקטע כזה פתאום. אני יודעת שאני יכולה להראות מי אני ומה אני. סוזנה הבוכייה והיקרה. 7 דקות ההצבעה של הצופים בבית חלפו, והם החליטו, כמעט פה אחד, שאת לא. שאת נשארת במעבדה. אין הדחה היום. ברכות. התרגשות, שיהיה לכם לילה טוב. אבל מחר תהיה הדחה, ואחד מכם, בגודלים, אחד מכל 8, יודח באופן ודאי. אז שיהיה לכם שוב לילה טוב ומוצלח. הופה. יש! חכה שנייה, תן לי רק לסיים פליז. תראו את המלכה, איזה מלכה. שינה על מיטה ביום הראשון.